אחרי שעה של חיפושים בפנים לא מצאו אותו. לכולם בשטח עלה החשש שאולי הוא לא פה. כמה דקות לאחר מכן, אחד הלוחמים בתוך הבית התחיל לשבור קיר שהיה נראה לו מזויף. ופשוט מתוך הקיר, המחבל הוציא אקדח והתחיל לירות בתוך החדר. אותו לוחם נפצע מאורך מאוד מאוד קשה, ועוד לוחם שניסה לעזור לו נפצע גם כן מירי. אני מעביר הודעה בקשר לחיילים שלי, תפתחו עיניים, הוא הולך לרוץ החוצה. אני מבקש מאחד הלוחמים שהיו איתי רימון הלם, אני זורק את הרימון הלם. בקשר זה היה נשמע רע מאוד. מעבר לאבנים זה הופך לבקבוקי תבערה, וזה הופך להיות דברים הרבה יותר כבדים מהגגות. מבקש עוד רימון הלם, זורק אותו. המתח עולה ועולה. בעצם בפעם השלישית שאני בא להסתכל לסמטה, אני פשוט מרגיש אקדח בצוואר. דחפתי את הנשק שלי, נראינו ביחד. I don't consider myself a hero. Because I don't think going to war is heroic. I think what's heroic is when I see people that choose to live after what they've gone through. And to wake up every day and to decide I want to live today, I think that's heroic. And so in that way, maybe I am a bit of a hero. You got me. זה הכדור. שמחה שהגעתי לשלב של הלימודים. כאילו, היא לא דחפה אותי, היא אמרה לי כל הזמן, היא גם עדיין אומרת, אם לא טוב לך, היא תמיד מזכירה לי, אם לא טוב לך, אז תמיד לזכור שאפשר לדחות בעוד שנה, ותמיד מזכיר לה שזה בסדר. עכשיו אלעד זה אלעד. פציעה... קיימת, אבל זה לא משהו שמסמל אותי, לא משהו שמאפיין. היא חלק ממך, אבל היא לא ההגדרה שלך.